אתה בבית! אתה בבית! אתה בבית! אתה בבית! זהו, זה נגמר. נגמר. כמה חלמנו לרגע הזה. אלוהים. תודה אלוהים, תודה. אלוהים, תודה. תודה. זהו, זה נגמר, זהו, זה מאחורינו. זה מאחורינו. אני מטורפת עליך! אני חולה עליך, אני חולה! אני כל כך אוהבת אותך! שנתיים בשבוע, כל יום. תודה הביתה! יש! יש! חזרתי יש! הביתה. יש! יש! לא מאמין.